קסניה אבלס, בוקר טוב גברתי. אהלן, בוקר טוב. אחותו של רומן זדורוב כמובן, ועורך הדין דניאל חקלאי, בוקר טוב גם לך אדוני. בוקר טוב גם לך. אתה מייצג את האלף קוף. קסניה, בואי נדבר, האם אנחנו בדרך למשפט חוזר? זה ממש מתקרב? יכול להיות? אז הדיון ביום ראשון זה בעצם, כי השופט כנראה לא הבין כמה דברים בבקשה למשפט חוזר, אז הוא מזמן את הצדדים. להגיד לך מה יהיה שם, אף אחד לא יודע, חוץ מהשופט עצמו, ורק נגלה את זה ביום ראשון. כן, אבל מה התקווה שלכם בעצם? היד על הלב, בריאל פוליטי, כמו שאומרים. מה, התקווה שלי, תקווה שלי שהוא יצא הביתה, זה לא שאלה. זאת התקווה שלי, אני מאוד מקווה שהוא יצא הביתה. להגיד לך מה, אם אני חושבת שזה מה שיקרה ביום ראשון? לא, אני לא יודע, אני לא יודעת להגיד לך, כי אני לא יודעת מה יהיה ביום ראשון. לא יודעת מה יהיה בדיון. כן. יש סיטואציה כזו שאת רואה שלנוכח החומרים שישנם, רומן יוצא הביתה ביום ראשון? אני מאוד מקווה. באמת שאני מאוד מקווה, אני לא יודעת מה יהיה. אני לא יודעת מה. וכשאת מדברת איתו, מה הוא אומר? מה זה? סליחה, לא שמעת. כשאת מדברת איתו על זה, מה הוא אומר? באמת שלא יצא לי לדבר איתו. לא יצא לי כל כך לדבר איתו, לשוחח איתו. אולי היום מדבר. אני בטוחה שהיום הוא יתקשר אליי. עורך דין חקלאי, איך אתה רואה את זה? באופן עקרוני, הדיון שקבוע ליום ראשון לא ממוקד הפעם באלף קוף. כלומר, הפעם לא מדובר בטענה של עורך דינו של זדורוב נגד אלף קוף, לכן גם לא זימנו אותי בתור הסנגור שלה לדיון. למעשה, הדיון ביום ראשון הקרוב אמור להתמקד בבקשה ספציפית של עורך דינו של זדורוב לגבי קבלת ראיה חדשה. הוא טוען שישנן מספר אמירות שיכולות לסייע לטענות של זדורוב לגבי חפותו, אמירות שבקעו מפי דוקטור חן קוגל, שהוא ראש המכון הלאומי לרפואה משפטית, במסגרת הרצאה מטעמו, והוא מבקש לקבל את אותן אמירות כראיה חדשה. הפרקליטות מתנגדת, והדיון ביום ראשון התמקד בהיבט הספציפי הזה. לאחר מכן, כבוד השופט מלצר, המשנה לנשיאת בית המשפט העליון, יקבע האם הוא מקבל את הראייה, כן או לא, ולאחר מכן, בתהליך ארוך יותר, מעמיק יותר, סדור יותר, הוא גם יכריע בבקשה עצמה, האם לקבל את הבקשה למשפט חוזר או לא. בוא נרוץ קדימה רגע, נגיד יש משפט חוזר, מרשתך נכנסת לתמונה. לא, ככל שיש משפט חוזר, המשפט החוזר הוא בעצם הגשת כתב אישום מחודש כנגד זדורוב, ושם שוב המדינה תצטרך להוכיח מעבר לכל ספק סביר שהוא אכן אשם, כלומר שהראיות אכן מפלילות אותו, והוא כמובן במסגרת המשפט החוזר ינסה להראות את חפותו. כך מתנהל משפט חוזר, הוא ממוקד במי שהורשע. האם זדורוב יעלה טענות הגנה כאלה ואחרות שקשורות באלף קוף, באותה חשודה אלטרנטיבית לשיטתו של פרקליטו? ייתכן, אינני יודע. כן, אוקיי, תודה רבה דניאל חקלאי. קסניה, שאלה אחרונה, רומן עצמו עדיין מאמין שהוא יכול להשתחרר מן הכלא, שזה יכול לקרות? כן, אנחנו נלחמים עד הסוף, אנחנו נלחמים על הצדק, האמת צריכה לתת לאור, זה ללא ספק. ואת עדיין בטוחה שהוא זכאי. ברור. ברור. זה שאלה. כן. קסניה אבלס, תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר. תודה. ביי, נתראה.